אחת הייתה מועמדת לראשות ממשלה, השני רוצה להיות ראש ממשלה. שניהם ביחד מפגינים ביממה האחרונה את הפירוש שלהם למושג אחריות לאומית ברגעי משבר. המענה לפיגועי הטרור הרצחניים בהר הבית ובחלמיש ולימים המתוחים שעוברים על כולנו היא הצעת אי אמון בממשלה שהגישה היום סיעת המחנה הציוני. והנה ההסבר שמספק לנו היושב ראש הטרי אבי גבאי, הכל בגלל המגנומטרים. גם כשהמתיחות סביבנו בשיאה, צריך לא להתחפש ולומר את האמת, ואנחנו מגישים הצעת אי אמון. נתניהו לא מנהל את המדינה בצורה עניינית, הוא לא מקשיב לשירות הביטחון הכללי, הוא לא מקשיב לגורמי ביטחון אחרים, ולכן יותר ויותר ישראלים כבר לא סומכים עליו. את ירושלים שחררנו לפני 50 שנה, והסתדרנו בלי המגנומטר עם 50 שנה. גבאי, שבכהונתו הקצרה בממשלה לא היה חבר קבינט, גם יודע להעריך שהמגנומטרים, אלה ש-50 שנה הסתדרנו בלעדיהם, גם עלולים לסכן את השלום עם ירדן ומצרים. כמעט מתפתה לומר שהמגנומטרים הם לא כלי שנועד למנוע פיגועים, הם כלי שמחולל פיגועים. אז האם ניסיון בקבינט היה מונע מגבאי אמירה כזאת? אולי. אבל במקרה של ציפי לבני, גם ניסיון בקבינט הוא לא ערובה להיגיון. לפחות אם לשפוט על פי המשפט הבא שאמרה היום לבני, שקושרת בנשימה אחת בין מגנומטרים, עונש מוות למחבלים, אפרופו הפיגוע בחלמיש, וחוק הלאום. הנה. מה שנדרש במקום סיסמאות ריקות על עונש מוות, זה אסטרטגיה עם ראייה קדימה. אני מציעה לקבינט שלא להכניס את המגנומטרים כעוד סעיף בחוק הלאום, כאיזה סמל לאומי, אלא לתת ביטחון כולל לעם ישראל בכל מקום. לבני, כמו כל פוליטיקאית ותיקה, היא מכונת סיסמאות משומנת. היא לא אמורה לומר דברים שלא התכוונה לומר, לא בהצהרה מול המצלמות כפי שהיה היום, וגם לא בראיון טלוויזיה כשהיא נשאלת את השאלה המקוממת, האם הפיגוע בחלמיש הוא תוצאה של הצבת המגנומטרים? שימו לב לתשובה. האם הפיגוע לדעתך הוא תוצאה של הצבת המגנומטרים או אין קשר? קודם כל, טרור הוא טרור הוא טרור, זה פיגוע נוראי, ואנחנו רואים מהלך שקורה כאן, תהליך שקורה כאן, שבו סכסוך הופך להיות לסכסוך איסלאמיסטי דתי על הר הבית. והאירוע הזה הוא שונה לגמרי, לא רק הרצח הנוראי, אלא אנחנו נמצאים לפני גל שיכול להיות נוראי מבחינת מדינת ישראל. התהליך. לבני יודעת שהמגנומטרים הם לא הסיבה לטבח הנוראי בחלמיש, אחרת איך תסביר עוד אלפי פיגועים ואלפי קורבנות בלי מגנומטרים? אבל במקום לסרטט חיץ ברור בתשובתה, לבני שוברת את הקיר. הכל קשור בהכל, ומיד מסבירה כיצד אנחנו עדים כאן למהלך שהופך לסכסוך בין ישראל לבין האסלאם, לא פחות. את זה היא אומרת בתשובה על טבח של משפחה יהודית. לבני וגבאי מתיימרים להציג לנו אחריות ציבורית גדולה, אבל כל מה שיוצא להם כאן זה רק פוליטיקה קטנה, מאוד קטנה.